זה בפרשת השבוע, שבת, פרשת בראשית, שבת בראשית. אנחנו בעזרת השם, בשמחה על מה שקרה ובעצב על מה שטרם קרה. אנחנו מתחילים את החלק הזה של השיעור בתפילה ובתחנונים לבורא עולם שיגאל את כל עם ישראל מכל הצרות שלו ומכל האויבים שלו ומכל השונאים שלו ומכל המחלות ומכל הצרות, ושנזכה בעזרת השם בשנה הזו כבר השתה לראות את ביאת משיח צדקנו, איש איש בגאולתו הפרטית והכללית, אמן כן יהי רצון. ומיד אני רוצה להתחיל, לפני שאני מתחיל את השיעור עצמו לגופו, אני רוצה לגעת בכמה עניינים. אני אספר סיפור קטן שעל פי האגדה מספרים שאירע בשנת בסביבות ה-1600 ומשהו, 1640, 1650, לפי למניינם של הגויים. המלאך באנגליה היה לורד פרוטקטור, השר צבא, או היה מושל מדינאי, שקראו לו אוליבר קרומוול. אוליבר קרומוול ניהל את הצבא הבריטי, והוא עשה את זה ביד רמה ובצורה תקיפה ביותר. ממש את כל האנשים, אפילו הקרובים ביותר אליו, על כל פדיחה קטנה, נכנס בהם בצורה הכי קשה, כולל עונשי מוות ואני לא יודע מה שזה לא יהיה. יום אחד הוא מעביר קול במחנה, שהוא אוסר על כל האנשים, על כל הקצינים, יש מה שנקרא ריתוק בבסיס. אף אחד לא יוצא החוצה. למה? כי יש לו מידעים ככה ואחרת, הוא צריך מה שיהיה, ככה הוא רוצה. הסיפור שהיה, ככה היה, אחד מהאנשים שלו התגנב החוצה מהיחידה, אחד המקורבים מאוד אליו, וקרומוול כדרכו, אוליבר קרומוול לא חס עליו, מזמין אותו למשפט על זה שהוא יצא בשעת לילה מתוך היחידה, או שהוא חשד בו שהוא קושר קשר עם האויבים, או שאני לא יודע בדיוק מה היה, אבל הוא גזר עליו ממש כאילו עונש מוות. אומר, לפי מנהגם של אותם הימים, היו מבקשים מן הנידון למוות שיבקש את הבקשה האחרונה שלו. אז הוא אמר, שהוא רוצה, לפני שמוצאים אותו להורג, הוא רוצה לפגוש את אותו מפקד, אוליבר קרומוול. והוא אומר, יש לי משהו שאני אראה לו, ואני מבטיח לכם שהוא בסופו של יום, מה שהוא יעשה, הוא ישחרר אותי. הוא יכון אותי מהגזר דין שגזרו עליו. אם אתם רוצים, אפשר לכנות את הסיפור. הוא בא ואומר, יש לי את הקלף של הג'וקר ביד, אני יודע שאותי הוא ישחרר. כולם כמובן הרימו גבה ואמרו לאוליבר קרומוול, אתה יכול להוציא 15 ג'וקרים, זה לא יעזור שום דבר. כשהוא החליט משהו, זה לא מה שיהיה. על כל פנים, בקשה האחרונה, מכבדים אותה, מגיע הבן אדם והוא אומר, אדוני הלורד פרוטקטור, אני רוצה להביא לך מתנה. אתה זוכר שהייתה מערכה מאוד מאוד גדולה, והייתה לך חרב שאתה קיבלת מהמלך צ'ארלס, אתה קיבלת את החרב, וזה מאוד חרה לך שהיא עבדה תוך כדי קרב. אני שמעתי שהוא מוחזק בתור שלל אצל האויבים שלנו, והם כל הזמן מנפנפים עם זה, ומראים, הנה אנחנו לקחנו את החרב של קרומוול הגדול. ואני כל כך חרה לי שפוגעים בכבוד שלך, התגנבתי בלילה, יצאתי לשם, וגנבתי להם את החרב, והחזרתי אותה בחזרה לפה. קרומוול היה קצת עמום, הוא אמר, תראה לי את החרב. כמובן, ניגש למזוודה, מרים, פותח את המזוודה מעץ כזאת, מוציא החוצה את החרב ומגיש אותה לקרומוול. כמובן שקרומוול חונן אותו. אני מספר לכם את הסיפור הזה רק שתראו שלפעמים יש קלף מנצח. הסיטואציה הכי קשה, הכי מסובכת, הכי מורכבת, אבל לפעמים יש לנו את הקלף שהוא משנה את כל הסיפור. קלף אחד קטן שאיתו אתה משנה את כל המערכה. עד כאן הסיפור, עד כאן המוסר השכל, ואני רוצה לעבור כרגע ישר לעימוקם של דברים. אני מתחיל עם הפסוק הראשון, שברוך השם אנחנו מתחילים את התורה מחדש, סבב חדש ברוך השם. והתורה מתחילה כך,
בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. דבר אחד אנחנו רואים כבר עכשיו, שהמילה בראשית, כמו שכותב הרב דניאל צינר מקהילת קודש וינה, אז הוא מביא בספר שלו שהביטוי האות ב' בראשית, היא בעצם מילית, היא באה לבטא מילה שלמה, והיא מבטאת את המילה בתוך. זאת אומרת, בראשית, בתוך הראשית, הקדוש ברוך הוא יצר כלי קיבול לעולם שיברא, כי אחרת אתה לא יכול, גם אם אתה, אי אפשר להגיד לא יכול, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אלא הכוונה היא, באוזן של בן אדם, לברוא את העולם, אתה צריך לברוא את העולם, אתה צריך לשים אותו היכן שהוא, יצר הקדוש ברוך הוא כלי קיבול, והארץ הייתה תוהו ובוהו, הוא ברא ארץ של תוהו ובוהו, שנבראה על ידי בורא עולם, כדי להוות תשתית, כדי לברוא את העולם שאנחנו רואים, שאנחנו מכירים. עכשיו, אנחנו בשביל מה זה הכלי הזה? אני רוצה קצת להוסיף על הדברים, אבל יש דבר מאוד מעניין, יש, בדרך כלל התורה רושמת, יום אחד, היום שני, יום שלישי, לא מונים ימים הראשון, השני, השלישי, הרביעי, החמישי, לא. אבל הערב ויבוקר יום השישי, היום השישי והיום השביעי, נקראו כן עם ה' הידיעה. למה? כי יש בהם מיוחדות גדולה. מה המיוחדות הגדולה הזו? אומר הרב צינר שכשבן אדם נברא, זה תכלית סיום, זה גם סיום הבריאה, ולכן יש לו חשיבות. זה הסתיימה הפעולה המופלאה הזאת של יצירת העולם, כפי שאנחנו רואים ומכירים אותו. אבל האדם עצמו, יש לו חשיבות מיוחד, כי הוא הרי נזר הבריאה, והוא נברא בדיוק ביום הזה. אז אם הוא כל כך חשוב, בוא נוסיף אנחנו את השאלה שלנו, אז למה הוא נברא ביום האחרון? למה לא שמת אותו ביום הראשון? אם הוא הדבר שהוא התכלית, הוא הדבר... אז כמובן, התשובה הפשטנית ביותר זה שאי אפשר, אתה לא יכול, כמו שבצלאל אמר למשה רבנו, לא הגיוני שיבנו קודם את הכלים ואחר כך את המשכן, אלא קודם המשכן ואחר כך הכלים. למה? קודם בונים את המקום ולשם אתה מכניס את הכלים. אותו הדבר גם נמצא אצל האדם. האדם נברא בסופו של דבר בכוונה. למה? כדי ללמד אותו צניעות. ללמד אותו, אתה האחרון בבריאה. זבוב קדמך, יתוש קדמך. כל בריאה ובריאה קדמה את הבן אדם, שבן אדם יקבל את הפרופורציות. למה יום השביעי? התשובה היא שיש קשר בין היום השישי ובין היום השביעי. היום השישי זה בריאת האדם, אבל היום השביעי זה היום המיוחד ביותר, שאיתו, כפי שאנחנו נראה עוד רגע, יכול אותו אדם להפוך את כל כדור הארץ לכאן או לכאן. זה בידיהם של בני האדם, אני אומר, אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם, אז אני אומר, לפיכך נברא האדם בסוף, אבל הוא נברא עם שם שמתאר אותו בהי היום השישי, יחד עם היום השביעי, כיוון שהם מחוברים זה בזה, ולשניהם יש את הייחוד שמתחברים האחד עם השני, ותכף נראה את הדברים. רש"י על המקום אומר לנו כך, מה כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? בשביל התורה ובשביל ישראל שנקראו ראשית. בעצם אנחנו רואים פה סימביוזה, רש"י בא ואומר, יש כאן איזה קשר בין השתיים. מצד אחד אומר הריבונו של עולם, איך כתוב בירמיהו בפרק למ"ג, כתוב בפסוק כ"ה, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אין תורה, אין עולם. העולם, כמו שרש"י אומר, בשביל מה בראשית? בשביל מה נברא העולם? בשביל ראשית. מי זה ראשית? ישראל והתורה. למה? מה זה הסימביוזה הזו? העולם כדי להתקיים חייב תורה. מי יכול ללמוד את התורה או לקיים את המצווה? הרי אנחנו יודעים, גוי ששבת או גוי שלמד תורה חייב מיתה בעצם. לגוי אסור ללמוד תורה, אסור לנו ללמד את הגוי תורה.
בואו לא ניכנס למחלוקות בעניין, אבל הפשטות היא שאסור ללמד אותו תורה. אנחנו יודעים שגוי אסור לו לקיים את המצוות, ואם תכלית העולם הוא קיום התורה והמצוות, הרי שקיום העולם תלוי בעם ישראל. כי אם ישראל שומרים ומקיימים את התורה, אם הם לומדים ומיישמים את מה שהם לומדים מתוך התורה, הרי מתקיימת התכלית של אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. השמש זורחת, למה? כי בפונוביץ' יושבים ולומדים. אם השמש שוקעת בלילה, למה? כי בישיבת מיר יושבים אברכים ועושים שטייגן. מאוד פשוט. הגיע הזמן שגם כמה אנשים פה במדינת ישראל יתחילו להבין שזה הסיפור האמיתי, אבל זה עוד חזון למועד. אנחנו עוד נראה את זה בעזרת השם יתברך. על כל פנים, רק בשביל לסבר את האוזן, וגם בשביל להביא קצת זכויות לידידי הרב יוסי זרצקי, אני אוסיף דברים שראיתי במאסף התורני שלו, מדשן ביתך, שהוא מביא את דברי החופץ חיים, שאומר החופץ חיים, רק שתבינו, כשבן אדם משקיע 100 שקל הוא מצפה לרווח של כמה פרוטות, אבל כשבן אדם משקיע מיליונים, אז הוא לא מצפה לרווח של פרוטות, אחרת הוא לא היה משקיע את המיליונים, הוא מצפה לרווחים מאוד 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 נעים. וכשבן אדם משקיע מיליארדים, אז הוא מצפה לרווחים מאוד יותר נעים. אז ממילא אומר החופץ חיים, תראו, אם הקדוש ברוך הוא טרח, במרכאות, עד כמה ששייך טרחה בכלל בריבון של העולם, אז אם הקדוש ברוך הוא עמל ועשה במרכאות, שוב פעם אני אומר, עשה את העולם, ברא את העולם, הוא השקיע במרכאות, הוא ברא את השמיים ואת הארץ ואת החיות ואת הצמחייה ואת העצים ואת העשבים ואת הים ואת חיות הים ואת השרצים ואת הכל הוא ברא. בשביל מה? בשביל תורה ובשביל ישראל. זאת אומרת, הרווח שיהיה לריבונו של עולם במרכאות שהוא מצפה לקבל, זה תורה, שזה מבחינתו רווח, זה הבנפיט הגדול של עצם העובדה שהשקעתי כל כך הרבה, אני אקבל בחזרה תלמוד תורה, אני אקבל מזה שעם ישראל יקיימו את המצוות. זה התכלית. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. והדברים האלה, זאת אומרת שכדי לקיים את העולם אנחנו נדרשים לעסוק ולעמול קשה, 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 על ללמוד כל רגע פנוי ולעסוק ובדברי תלמוד תורתך באהבה, והאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך, שיהיו כאלה שנוכל לעשות את זה בשמחה גדולה. אבל זה נורא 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 קשה להיות שקועים כל היום. אז וסטוטמן, מה עושים? התשובה לכך שיש איזה מין, אנחנו הרי מצפים לגאולה הגדולה, אנחנו רוצים שיחזור מה שהיה פעם, שיבנה בית המקדש, שיבוא משיח צדקנו, שיראה לנו את הדרך, שישבור את העצמות לכל אחד ואחד מהחמאס, שיוריד את החיזבאללה, ימחק אותה מן העולם, שתהיה ישועה גמורה. אנחנו רוצים שעמלק יעלה מן העולם, יעד על כס העם. זה השאיפה שלנו בסופו של דבר, שיתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. איך מגיעים לזה? אני לא רוצה לכנות את זה בצורה כזאת, יש לי קלף מנצח, אבל הקלף המנצח הזה, לא אני אמרתי אותו. חז"ל אומרים שתראו, נכון, צריכים לקיים את כל התורה ואת כל המצוות, והיום אנחנו לא יכולים, גם אם אנחנו רוצים, לא יכולים לקיים את כל התורה ואת כל המצוות. קשה לנו, אין לנו בית מקדש, אין לנו סנהדרין, אין לנו 1001 דברים לא יכולים. מה בכל זאת אנחנו יכולים לעשות? אז אני רוצה להביא לכם פה דברים שכתוב בזוהר הקדוש. והזוהר מביא לנו דבר מעניין, כתוב ככה. כתוב, זכור את יום השבת לקדשו, רבי יצחק פתח ואמר, כתיב ויברך אלוקים את יום השביעי, וכתיב במן 6 ימים תלקטו, וביום השביעי שבת לא יהיה בו, וכיוון דלא משתכח במזונים, מהי ברכתה אשכח בה? הפירוש הוא כזה, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא מברך את יום השבת, אבל בכל הימים יש לך ברכה שהקדוש ברוך הוא מוריד לך מן, וביום שבת אין לך מן. אז איזה ברכה זאת? ברכה שאין לך? והתשובה אומר לנו הזוהר, אני אחסוך ממכם את כל הציטטה והלשון. התשובה היא מאוד פשוטה,
אוכל שיורד בכל השבוע כולו, אינו יורד אלא בזכות השבת. כאשר אנחנו שומרים את השבת, מתברך לנו כל השבוע כולו. זאת אומרת, זה שירד מן ביום ראשון, ביום שני, ביום שלישי, ביום רביעי, זה בגלל שאנחנו לא לוקטים את המן ביום השבת. הברכה של השבת היא הרקת, והריקותי לכם ברכה עד בלי די, זה יורד בשבת כדי שיהיה לנו לכל מה שהיה קודם. זה נקודה אחת שאנחנו רואים, זאת אומרת, יום השבת זה משהו שהוא מיוחד במינו. הקדוש ברוך הוא ברא את יום השבת, היום השביעי, אבל זה משהו שהוא יש בו כוח מאוד מאוד גדול. ואז אומר לנו ככה, אני אביא לכם פה, הירושלמי במסכת נדרים, סימנתי לי בפרק ג' הלכה ט', הוא אומר כך, בתורה ובנביאים ובכתובים מצינו שהשבת שקולה כנגד כל המצוות שבתורה. בתורה דכתיב, עד אנה מאנתם לשמור את מצוותיי ותורותיי, וכתיב, וראו כי השם נתן לכם את השבת. זה אחד צמוד אל השני. זאת אומרת, שמירת השבת היא צמודה לשמור מצוותיי ותורותיי. לשמור את התורה ואת המצוות זה כנגד השבת. השבת היא זו שהיא שקולה כנגד כל הדברים האלה. אותו דבר, ובנביאים דכתיב, ויאמרו בי הבנים בחוקותיי, ויאמרו בי הבנים בחוקותיי לא הלכו, וגומר, וכתיב, ואת שבתותיי חיללו מאוד. זאת אומרת, מה היה הדבר הזה שנקרא שבחוקותיי לא הלכו? כל החוקים כאילו הקדוש ברוך הוא מתלונן לא עשו, אלא זה היה כנגד השבת. וזה הדבר, וכן על זו הדרך אנחנו מוצאים גם פסוקים בכתובים, זאת אומרת ששבת כולה שקולה כנגד כל המצוות. מספרים שפעם אחת אחד התייעץ עם אחד מגדולי האדמו"רים, יש לו קרוב משפחה שבא ואמר, עשה איתו עסקה, הוא אומר לו, תקשיב, אני מוכן לחזור בתשובה, אבל רק על מצווה אחת, אני לא מוכן לקיים, מה אני אעשה? אמר לו, תגיד לו שישמור את השבת. הלך, שמר שבת, התחיל לשיר זמירות בליל שבת, התחיל לעשות קידוש, התחיל להדליק נרות, התחיל כל פעם להתווסף משהו, כי זה חלק משמירת שבת. לאט לאט זה נמשך פנימה והפך לחזר בתשובה, ברוך השם. אם כן, אנחנו רואים שהדבר הזה של שמירת השבת, היא דבר שהוא קולוסלי, הוא הדבר, כל הבריאה שובתת. היה לי פעם ויכוח עם הרב כהנוביץ', אמרתי לו, אני יכול להגיד לך מתי נכנסת שבת בעיניים עצומות. אני לא צריך להסתכל לא על השעון ולא כלום, מרגישים את זה. אתה שומע פתאום הציפורים משנים את הציוצים שלהם, אתה שומע, אתה מרגיש את האוויר אחרת. הייתה פעם, טוב, אני לא אזכיר את חשבתי שאפשר להזכיר את אמרתי למה לא. הייתה רבנית מושקובסקי, קראו לה זלדה מושקובסקי, הייתה כותבת שירים. אז היא אמרה פעם שלפעמים, כתבה פעם באיזה שיר שהשבת יורדת, זה כמו מפה שיורדת על העולם וכל אחד יכול, כמו הינומה, אתה יכול להרגיש אותה. אני אומר לכם, אפשר להרגיש אותה, צריך לאמן את השריר הזה, אבל אפשר לאמן. השבת היא משהו שהכל בתוכו. אדם שנמצא בתוך השבת, השבת עוטפת אותו ומקיפה אותו, ומושכת אותו 6 ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי תשבות. למה? תעשה מלאכה. היא תעשה המלאכה, מאליה. היא נעשית למה? כי ביום השביעי תשבות. ככה מסביר החופץ חיים. אז אם כך, אנחנו רואים שיש לנו מעין דרך עוקפת לקיים המצוות. לא קיימנו את כל התורה, אבל שמרנו, הקפדנו על השבת בצורה יוצאת דופן, התחזקנו בשבת, אנחנו עוד נגיע רחוק כתוצאה מהדבר הזה. אני רוצה להביא לכם פה דבר נוסף שמופיע במדרש רבה. הוא מביא את זה בחומש שמות, בפרק כ"ה בפרשה י"ב. הנה, וכך הוא אומר. אמר רבי לוי, אם משמרים ישראל את השבת כראוי, אפילו יום אחד, הלשון שלו, שימו לב, אפילו יום אחד, בן דוד בא. למה? שהיא שקולה כנגד כל המצוות. דבר פלא.
כי הוא אלוהינו ואנחנו עם אריתו וצאן ידו. היום אם בקולו תשמעו. אמר רבי יוחנן, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אף על פי שנתתי קצבה לקץ שיבוא בין עושים תשובה ובין שאין עושים, בעונתה היא באה. אם עושים תשובה אפילו יום אחד, אני מביא אותה שלא בעונתה. והיום אם בקולו תשמעו. איך שומעים בקול הקדוש ברוך הוא? בן אדם ששומר את השבת. אדם ששומר את השבת, אז זה כמו שהוא קיים את כל התורה כולה. אז אם בן אדם שמר את השבת, זה כאילו שהוא קיים את כל התורה כולה, בזכות זה, כמו שאומר לנו, בן דוד בא. כמובן שהדברים אינם פשוטים כמו שזה נראה, ואני אומר במאמר מוסגר, כתוב, יש לנו גמרא, כתוב, אומר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי. זה שבת, בדף ק"ח עמוד ב'. שם אם ישראל משמרים את השבת, כל השומר את השבת נותנים לו נחלה בלי מיצרים, שם זה המקום של כל השכר שבת. נמצא מסכת שבת, בדף ק"ח, ק"ט. מי שרוצה שיסתכל שם. אומרת הגמרא כך, כתוב, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, אלמלא משמרים ישראל 2 שבתות כהלכתם מיד נגלים. אז כמה כתוב כאן? שצריך לשמור 2 שבתות, ולא שבת אחת. אבל האמת היא שאם מישהו רוצה, יש לזה תירוצים. השפת אמס אומר שמה זה שבת אחת? זה שבוע אחד. ומה זה שבת? השבת הראשונה מברכת את כל השבוע שלה אחריה. זאת אומרת שכדי לקיים שבת אחת, כל השבוע צריך להתקדש. זה כולל את היום השביעי הבא. זאת אומרת, זה כל שבוע כולל בתוכו, הוא בסנדוויץ', בין שבת לשבת. ולכן, כאן הכוונה 2 שבתות, אבל בעצם זה שבוע אחד, ולכן זה שבת אחת. אבל על כל פנים, אם בן אדם שומר את השבת, שבת אחת, אז אנחנו רואים על פי מה שראינו לפני רגע במדרש רבה, שבעצם כאן הוא זוכה בכל הקופה. ואומרים חז"ל, אמר רב אלעזר בן אבינה, מצינו בתורה ובנביאים הכתובים, כמו שראינו לפני רגע, ששקולה שבת כנגד כל המצוות. בתורה מניין? ששכח משה לא אמר להם מצוות שבת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עד אנה מאנתם לשמור מצוותיי, את כל המצוות שלי. ומה כתיב אחריו? ראו כי השם נתן לכם את השבת. זאת אומרת, שאם שומרים את השבת, בעצם מקיימים את כל התורה כולה. יש לנו איזה קלף מנצח, לא? אז כל אדם צריך היה מכאן ללכת ולהתחזק, כל אחד בדרך שלו. אחד יוסיף עוד סוג של צ'יפס לשולחן שבת, אחד יוסיף שיר אחד, יתחיל לשיר, כויך, סוף, נו, ים שב, כל אחד עם משהו אחר. אבל ללכת ולהתחזק בשבת, לקום להתפלל בזמן, ללכת כל מה שצריך, לחזק את השבת. וזה מחבר אותנו מאוד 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 חזק לבראשיס. זה הדבר הפשוט. וכמו שאנחנו ראינו כאן בחומש אצלנו, מה שנביא, בראשית עטוון ירא שבת. מה זה בראשיס? אומר לנו בעל הטורים, שזה האותיות של המילה בראשיס, זה ירא שבת. בן אדם צריך לראות מהשבת, צריך להכין את השבת, צריך להתכונן אליה, צריך לעשות את מה שצריך כדי להתחזק. למה? כי השבת הזו היא כנגד כל המצוות. אתה ממלא חלק מתוך התכלית המלאה של תוכנית הקדוש ברוך הוא בעולם. הרי אמרנו לפני שנייה שבשביל ישראל ובשביל ראשית, אדם צריך ללמוד את כל התורה ולקיים את כל התורה. למה? בשביל שיתקיים מהעולם. איך עושים את זה? מקיימים את המצוות. ואם בן אדם יעשה שבת אחת, יקיים עם כל עם ישראל, יקיים את השבת. האמת היא שזה נטל שמוטל על כל אחד ואחד, בן דוד בא. אם בן אדם יקיים את זה, הוא מקרב את המשיח. דבר מעניין, אם נסתכל בהמשך הפסוקים, כתוב ככה, ויקרא את שמו אנוש, אז אוכל לקרוא בשם השם. אז אומרים חז"ל שכל המשמר, זה באותו מקום, שם בגמרא, בשבס בק"ח עמוד ב', אומרת שם הגמרא, כל המשמר שבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. אם הוא עובד עבודה זרה, אפילו כמו בדור אנוש, מוחלים לו על חטאיו. בעצם לכאורה נשאלת השאלה, מה זאת אומרת, העבודת זרה של בני אנוש היא יותר חמורה
מעבודה זרה של מישהו אחר? הרי לכאורה, התשובה היא, חז"ל, יש כל מיני תירוצים שאומרים שלא, שלהפך, שבני אנוש, כמו שאומר הרמב"ם, שבעצם בני אנוש טעו, הם חשבו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ועכשיו הוא מניח, היה להם טעות, הם חשבו שהעולם מונח ככה, כל אדם יכול לעשות ככל העולה על רוחו, לכן הם התחילו לעבוד את המשרתים של הקדוש ברוך הוא. אבל זה תירוץ אחד, אבל התשובה היא אחרת. מה זה עבוד? סליחה, לא שהתשובה היא אחרת, אפשר להגיד תשובה אחרת. מה התשובה האחרת? התשובה האחרת היא כך. דור אנוש היו הראשונים שבעצם פקרו בקדוש ברוך הוא. הם עבדו עבודת זרה. ברגע שמישהו עבד עבודת זרה, אז מה מונח בתוך הדברים? יש כאן את הכפירה הכי גדולה. בכפירה הכי גדולה בן אדם בא ואומר, ריבונו של עולם, אתה לא מחזיק את העולם. אתה עזבת את העולם, אתה לא בתוך העולם, אתה לא... אין השגחה פרטית, אין כלום, אין דין, אין דיה. אנחנו נסתדר עם הכוכבים, עם השמש, עם הירח, עם הפסל הזה, עם הפסל האחר, שהם פסלים שמבטאים את כוחות הטבע. כשבן אדם מקיים את השבת, מה הוא עושה? אין לך אמונה יותר גדולה. למה? כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וזה התכלית של הבריאה. ולכן אומרת הגמרא, כל המקדש את השבת ואומר ויחולו, אז נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. מה הקשר בין השתיים? אבל התשובה היא שזו התכלית, שתכלית בריאת העולם לא הייתה, אלא שאנשים יאמינו שידעו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ויקבלו את עול מלכותו. וכשבן אדם מתחזק בענייני שבת, אז הוא מתחזק עוד יותר, הוא מקבל על עצמו עוד יותר, להיות מחובר לבורא העולם. הוא בעצם מצהיר, ריבונו של עולם, דו בינסטוך דבעל הבוס. אתה ריבונו של עולם בעל הבית. אתה עושה מה שאתה רוצה. אתה תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות, הוא כולם. ולכן יש לנו מלא מצוות, שיש לנו, אמנם נכון, יש 2 מסלולים. יש זכר ליציאת מצרים, ויש לנו מסלול של לזכור את בריאת העולם. כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ובזה אנחנו בעצם משתמשים בקלף המנצח. אם אנחנו שומרים את כל השבת, הרי זה, כמו שאנחנו מצאנו, יש עוד מצוות כאלה. תלמוד תורה כנגד כולם. למה פתאום שזה יהיה כנגד כולם? למה שזה לא יהיה מצווה כמו כל המצוות? התשובה היא מאוד פשוטה. דרך אגב, כמו שחז"ל אומרים, שאם בן אדם עבד עבודת זרה, זה כאילו שהוא הפר את כל התורה, את כל המצוות כולם. אדם מקיים את השבת, אדם לומד את התורה. איך התחלנו את הדברים שלנו? בראשית, בשביל ישראל ובשביל התורה, ששניהם נקראו ראשית. וכשמישהו שומר את השבת, הרי זה הוא ממלא את אותו חלק של לשמור כנגד כל המצוות. רבי ישראל, אני שם פה סוגריים, אל תתפסו, רק עכשיו תתחילו לקיים שבת ותגידו, הנה קיימתי את הכל. לא זו הכוונה. הכוונה שכשבן אדם מקיים את כל התורה כולה, ובנוסף לזה הוא מתחזק יותר ויותר בשבת, הרי, אגב, יש חז"ל שאומרים, בואו נעשה חשבון רגע אחד. אם עם ישראל היו מקיימים את השבת, 2 שבתות, אז משיח בן דוד היה מגיע, נכון? בשיטה המחמירה, לפי שיטתנו, יכול להיות שמספיק לשמור שבת אחד כמו שכתוב בזוהר. אז זאת אומרת לא קרה עוד שעם ישראל קיים את כל השבת. אז רבו ישראל, כל אחד תכנסו תעלו על הרכבת הזו, בואו נתחזק בענייני שבת. ויהי רצון שאם נקיים את הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא ירעיף עלינו לא רק שבת שלום, אלא שנה טובה ובשורות טובות ונחת ושמחה, ובעיקר שבן דוד סוף סוף יבוא ויגלנו, ונזכה בעזרת השם לבניין בית המקדש. אמן כן יהי רצון.